איתנו עכשיו פרופסור שאול חורב, לשעבר ראש הוועדה לאנרגיה אטומית וכיום ראש מרכז עזרי לחקר איראן ומדיניות המפרץ. שלום רב לך. שלום יעקב, שלום לצופים. אין מתאים ממך לדבר איתו על נושא הגרעין. אומר יורש העצר הסעודי, אם לאיראן תהיה פצצה, בטח שגם אנחנו רוצים. אז אין מה ללכת סחור סחור, זו המטרה בסוף, אופציה גרעינית. אני חושב שהיא הנותנת, זאת אומרת, לצד השמחה, ואני שמעתי את הדקות האחרונות שדיברו, ובהחלט זה יכול להיות הישג היסטורי, הדעת שלנו לא צריכה להיות מוסחת מנושא של הבעייתיות שישנה בגרעין במזרח התיכון שבו משטרים אינם דמוקרטיים, ובאבחת חילופי שלטון אנחנו יכולים למצוא את עצמנו כמו באיראן, וכשאנחנו מסתכלים על סעודיה, אנחנו עודנו עומדים ומתפלאים מה קורה באיראן, שכבר מזמן לא ההסכם של 2015 ולא המשא ומתן של 2022, היא כבר מזמן בדרך למה שהיא רוצה, וארצות הברית גם את זה מוכנה לקבל. כך שאני חושב שהנושא של התנגדות לא לתחנות כוח גרעיניות, אלא לכל מה שקשור ביכולת העשרה הסעודית, היא צריכה ללוות אותנו מעבר לשאר הדברים שבהם דנתם לפני הרעיון איתי. טוב, מבחינה טכנולוגית, מבחינה טכנית, יש בכלל אפשרות להגיד, אוקיי, תעשירו אורניום, קוראים לצורכי שלום ונעצור את זה כשהם ירצו פצצה, או שזה לא ריאלי? יש אפשרות, זאת אומרת, תסתכל על איחוד האמירויות, שמחזיקות תחנות כוח גרעיניות שקיבלו מקוריאה. מעגל הדלק שתמיד עמד בלב המדיניות הישראלית וגרס, אנחנו לא מתנגדים לכורים לצורכי שלום, אבל הדלק הוא מעין קופסה שחורה. תגמרו את ההקרנה, תחזירו אותו, תקבלו דלק חדש פה בדבר הזה. פה מה שסעודיה מבקשת זה את היכולת להעשיר. כמובן בתואנה שזה ישמש את תחנות הכוח הגרעיניות. ויש פה שתי בעיות. אחת היא לא חתומה על מנגנון פיקוח שמאפשר לעשות את הדברים, וגם ראינו באיראן. כשאיראן רוצה שפקחים לא יגיעו, אז היא מעכבת את הנושא של דרכונים. ברור שצריך לנסות לגלות פה פתרונות יצירתיים, שאחד מהם גם אני העליתי, אם באמת ארצות הברית רואה שזה נושא שעליו יקום או ייפול, אפשר לבוא ולהגיד, אנחנו מאפשרים דבר כזה, אבל הוא לא בשליטה סעודית. הוא מתקן העשרה בשליטה אמריקאית, עם גישה לפקחים, עם שקיפות, עם כל מה שקשור. זה יכולה להיות ברירת מחדל כדי לא להפיל את אותו הסכם שללא ספק הוא יכול להביא לישראל יתרונות רבים מאוד. ועוד נושא אחד שהוא נשכח כך בלב הוויכוח, זה בכלל גרעין אזרחי לישראל, שאנחנו המדינה היחידה שכבר הפסיקה לתבוע את הנושא הזה, כי הודו שבמעמד דומה לישראל, פקיסטן, מקבלות היום גרעין אזרחי, החריגו אותם, ואנחנו, שיש לנו בעיה התמודדות פה עם משבר האקלים, והגרעין האזרחי הוא חלק מהנושא הזה, לא מעלים את זה בכלל לסדר היום בכל המשא ומתן שמתקיים פה. אני מוכרח לומר שזה רעיון, שלא חשבנו עליו, למה לא אנחנו גם, באופן רשמי ופתוח. אני חושב שחשבנו על כך, אני חושב שבדעת הקהל זה נושא שלא עלה לשיח הציבורי, במיוחד על רקע משבר האקלים, שברור לנו, הגז לא יפתור את הבעיה כרגע, או יותר נכון, השמש לא תפתור, ואנחנו צריכים גם כן משהו נוסף שיכול לספק פה את האנרגיה הנקייה. מה באשר לטענה שאתה בטח מכיר, אם לא האמריקנים, אז הסינים או הרוסים ייתנו להם, או הצפון קוריאנים, אני יודע. קודם כל, זו עסקה שהיא עסקת חבילה. זאת אומרת, הם לא באים פה לדבר רק על נושא של תחנות גרעיניות. ברור שהסינים והרוסים ואחרים ישמחו לספק להם, אבל זה כרוך גם בנושא של ברית הגנה בנושא הזה, זה כרוך גם בנושא של שמירת יתרון טכנולוגי שרוצים, ולכן לדעתי יש מספיק מנופים, וגם בנושא הזה אני הצבעתי על דרך יצירתית שיכולה לספק את הרצון של הסעודים שיהיה מעגל העשרה, אבל לא בשליטתם בנושא הזה. ולכן צריך להיות פה יצירתיים בכל הנושא הזה. חשוב לסעודים, חשוב לאמריקאים, חשוב אבל גם לישראל, וישראל שנמצאת קצת בחולשה פוליטית, לא צריכה לשכוח את הנושא מעגל העשרה במזרח התיכון, ראו איראן הוא פתח לצרות.
פרופסור שאול חורב, לשעבר ראש הוועדה לאנרגיה אטומית, תודה רבה לך. תודה לכם ותודה לצופים. תודה רבה. מעניין מאוד.